דוד, אנחנו פרק כ"ג, דוד, למרות שהוא נרדף, הלך להציל את היהודים בקהילה. את ה... אפילו לא רק את היהודים עצמם, את הנפשות, את הרכוש של היהודים. וזה כאן נושא כאוב קצת, כי אנשי קהילה מוכנים להסגיר אותו, לא מתחשבים בזה שהוא הציל אותם. ויגידו לדוד למורה לפשטים אחרים בקהילה ומה שעושים את הגרנות, שעושים ולא בזזים אלא שעושים, למדנו את ההבדל אתמול והסברנו, בזזים זה לעצמם, שעושים זה להרוס את לשני. אף על פי שהמצודות אומר שעושים, בזזים כמו מסננים שעשו לעמו. שעושים, וישאל דוד בשם לאמור הילך וקיד בפשטים האלה. רואים כאן את האחריות שלו, נכון. אחריו הוא צריך להגיד, אני בעצמי נרדף, מה פתאום הלך לשאול? וישאל דוד, ויאמר השם על דוד, לך וקיד על פשטים ושאת את קהילה. ושאת את קהילה, לך. והנה, אנשי דוד טוענים אליו, מה פתאום, מי יודע, נלך לקהילה לנחות פשתים? ויוסף עוד דוד ישאל בשם, למה? כדי שישמעו. קודם הוא היה ביחידות, הם לא רצו לקבל את זה, זה לא היה נראה להם הגיוני, אז הוא שאל עוד פעם לשאול, ויענה השם, הוא אמר, קום רד, קום רד לקהילה, כי אני נותן את פשתים בידיך. קום רד. זה כאילו כבר ציווי אולי, קום רד, לא, לא מה ש... אינני יודע, התרגום מוסיף פה מילה, וקבל צלותי, קיבל את התפילה שלו, פה הוא אומר רק שאל במורדי השם למימר, כי הוא רוצה ליישב את השאלה, מה זה לשאול בשם, הוא רוצה ללמוד שזו תפילה נוספת, ולא, הרי כבר אמר לו, פה השאלה כאן, למה הוא צריך לשאול עוד פעם בשם? הרי כבר שאל פעם אחת בשם, אז יש אומרים ככה, קודם הוא שאל באופן פרטי, ואנשים שלא לא הסכימו, אז הוא שאל עוד פעם כדי שגם הם יראו שככה השם עונה. אבל פה התרגום מתרגם, כנראה שזה לא ממש שאלה, אלא תפילה. אבל זה לא בדיוק מדויק, כי הרי כתוב, ויאמר, ויענה השם. למה, זאת אומרת, התשובה שאני הבנתי את התרגום, זה לא כך מובן. מה כתוב? רגע, בוא נראה. קום רד קהילה, כי אני נותן את פשטים בידיך. קום קהילה, קום רד קהילה, אני נותן את פשטים בידיך. פה אומר, הקיתי בפשטים האלה, לך והקית בפשטים בשבת קהילה. יש כאן קצת שינוי בלשון. קודם אומר לא הקית, זה אומר נראה את המרדים. הכית בפלישתים ושרת את קהילה, יש הבדל בפועל מכה כשבא על כיבוש מלחמה שנקשר עם בית או עם מת, והכית פלישתים משקה את כולם. אבל מכה בו מורה שנהרג מקצתם. הכיתי בפלישתים. אז אומר לו, קום רד, אל תפחד, אני נותן את פשטים בדרך נס. את פשטים, כל ה... לא, לא בפשטים. דוד שאל, והכיתי בפשטים, אני רוצה לקרות לשיעה. עכשיו הוא אומר, לא, אני נותן את פשטים בידך לגמרי, שאתם לא צריכים לפחד. הם אמרו שהם פוחדים, אמר, לא. הכיתי בפשטים האלה, לך והכית בפשטים אשר תגידה, אבל כנראה בגלל שהם שאלו אותו, הם פחדו, אז הקדוש ברוך הוא הבטיח לו שיותר מזה, לא רק שיכה בפלישתים, אלא הם פחדו, אז הוא אומר,
כל מורד כאילו... אך כי נלך אל מערכות, קהילה אל מערכות פשטים. מערכות פשטים, כנראה כאן היה צבא גדול של פשטים, מערכות פשטים. הם לא אומרים סתם פשטים, אלא מערכות, הם מוסיפים למערכות פשטים, הרי אנחנו נוסעים פה למערכות פשטים. וילך דוד ואנשיו קהילה, וילחם בפלישתים, וינהג את פניהם, וירא בהם מכה גדולה, וישת בהם שגילה. קצת שאלנו, וזה לא הסתדר לנו כל כך טוב בעניין הזה. כתוב כאן, וינהג את פניהם, וירא בהם מכה גדולה, לכאורה הפוך היה צריך להיות. קודם הוא ריכה בהם, אחר כך לקח שלל את המקנה שלהם. זהו, היה לנו קשה כאן. אני לא רואה שמישהו עמד על השאלה שלי. המקנה, לוקחים אחרי המלחמה, באמצע המלחמה, אולי כתוב פה עליי חידוש גדול, וילחם בפלישתים וינהג את מקניהם. כבר מיד בהתחלה לקח את המקנה, ואחר כך הרד"ק שואל, וינהג את מקניהם. איך היו מקניהם במלחמה? אלא כשיכה דוד מהם מכה גדולה, רדף אחרי הנשיא מהם הדף שנהג את מקניהם. אבל אז למה למה כתוב באמצע? למה זה כתוב באמצע שאת המקנה? הרד"ק מסביר שזה היה בסוף, אבל הוא לא מסביר למה כתוב שזה היה באמצע. זה מעניין. לא יודע, אני לא רואה אף אחד שעומד כאן על השאלה שלנו. ולי זה מפריע מאוד השאלה הזאת. משמע כאן שהיה כאן שלושה דברים, ככה אני חושב. וילחם בפלישתים, בפלישתים ולא את כל הפלישתים. וינהג את מקניהם, ואחר כך וואלה, אחר כך הוא המשיך. אף כבר לקחו שלל, אבל הוא לא הסתפק בזה. בחזית הראשונית, הראשונה, הוא זכה ולקח אפילו את המקנה. אחר כך הוא היה הרבה מקנה גדולה, מכה גדולה. זה היה כנראה אחר כך, עוד מכה כדי להושיע. שני שלבים של מלחמה היה כאן, ככה אני מפרש את הפסוק, אז כך נסתדר לי. ויהי בברוח, רצה בנם המלך, וקהילה איפה דייר בזה. גם זה לא מובן לי למה זה כתוב רק פה, היה צריך להיות כתוב קודם איך הוא שאל בשם, כי איפה דייר בידו. זהו, אז דוד הלך לקהילה. והוא נשאר עם אנשי קהילה בפנים. הוא כבר לא היה בשדות ברוח, הוא ברח. אלא הוא נכנס הוא נכנס לתוך העיר. ויגד ישאול כיבא דוד קהילה, והוא אומר שהוא ניכר אותו אלוקים בידי, כי נסגר לבו בעיר דלתיים וגוליח. הוא שמע... אלוקים סגר אותו, בידי כי הוא נסגר בדברים באותה בריח. וישמע שאול, וישמע שאול את כל העם למלחמה לרדת קהילת צור על דוד ולאנשיו. וידע דוד כי שאול אך. וכעת אני מבין למה כתוב ברוח אביתר בן המלך, זה בגלל השאלה שכאן שמידע דוד כי עליו שאול מחריש הרע, ויאמר אל אביתר הכהן, הגיש האפוד, ויאמר דוד, השם אלוקי ישראל, שמו שמע עבדך כי בקש שאול לבוא לקהילה, לשחט לעיר בעבורי. היסגרו לנו את בעלי קהילה ודור, הירד שאול, כאשר שמע עבדך, השם אלוקי ישראל, הגיד לעבדך. שואל שתי שאלות הקדוש ברוך הוא, ויאמר, השם ירד, דבר ראשון ירד.
אז מעניין שכאן הוא שאל שאלה שנייה והוא קיבל שאלה איזה ראשונה. היה צריך לשאול הירד שלום, וישיב לו כסדר. הוא שאל לא נכון, אני מדוע אותו, שצריך היה לשאול קודם ירד, והיה מה השם ירד, והיה מה דוד ישאל עוד פעם, מייסגרו בעלי קהילה אותי את הנשאי ביד שלו, והיה מה השם יסגרו. ‫היה כאן דוד ואנשיו כ-600 איש, ‫ויצאו מקהילה והתהלכו בה כאשר התהלכו, ‫ואשר לא הגעתי מאוד בקהילה ‫גדל לצאת. ‫אז הם בחרו מכאן. ‫נודע לדוד ועזב את העיר. ‫אבל שאלה קצת, אנשי קהילה, ‫למה הם, אולי פשוט, ‫הם פוחדים משאול, יסגרוני, ‫כי דוד עדיין לא היה מלך, הוא היה רק איש צבא ביניהם, עם גדוד, לא יותר. אולי בגלל שהם פוחדים. היה לי קושייה בהתחלה, איפה זה הכרת הטוב? איפה הכרת הטוב, אבל הכרת הטוב לא מחייב למסור נפש. אמנם המדרש אומר נפש חייב לו, במשה רבינו כתוב שם כל הפותר פתח לחברו, נפש חייב לו, אבל זה לא שם למה הוא שאל. הקדוש ברוך הוא אמר לו לצאת לגאול את ישראל במצרים. הוא שואל את רשות מיתרו. אבל זה לא קושייה, לא חייב למות בשבילו, היסגרו, כן. למה דוד שאל שלא כסדר? עיקר השאלה הייתה שלו, אם יסגרו בה לקהילה, הוא היה בטוח ששאול ירד. לגבי הסגרה, חשב שאולי לא יסגרו, כיוון שהצילה מפלישתים. כאן אנחנו לומדים עד כמה יש לדקדק בכל מילה ומילה, לא לצייר בכוונה, כן. אבל, ויתהלכו באשר יתהלכו, כוונה, אין לה אלא מקום מוגדר ללכת, העיקר לברוח. אז נראה, ברח. והיה כאן דוד בן אשר כבר כ-600 איש, קודם היה 400, כבר יש כאן 600 שולחים אחריו. איך מתפרנסים שגדוד כזה גדול של 600 איש? אינני יודע להבין את זה בשום אופן, איפה מתפרנסים האנשים האלה? 600 איש הולכים עם דוד כל הזמן, ומי מפרנס אותם? אולי בכל מקום שהם עברו, תושבי המקום העריכו אותו ושילמו לו על מה שהציל אותם בזמן מגוליית, אינני יודע. איך יכול להיות ש-600 איש מסתובבים מקום למקום בלי מזון, בלי שיהיה להם ציוד? זה קצת מסביר לי מה קרה עם נבל הקרמלי, למה הם היו בטוחים שהוא יעזור להם, ייתן להם אוכל. לכן הם, כשהוא התחצף, רצו לפגוע בו. וישב דוד במדבר במצדות. מצדות, מה הם המצודות האלה שהיו? מה זה מצדות? מצדות. במדבר במצדות. מה זה מצדות? אתה רוצה להגיד בסלעים הגבוהים שבמדבר? במדבר.
מצדות. במדבר לא מסתבר שיש מצודות במדבר, אלא רוצה להגיד שזה עצמו מקומות משומרים בגלל הערים הגויים ששם קשה להגיע לשם עם צבא מסודר כמו ששאול יכולה לארגן. וישב בהר במדבר זיף, וכשהוא שאול קודמים אל התנאה להקיב בידו, חיפש אותו ולא מצא אותו. למה לא מצא אותו? כי זה היה עניין אלוקי. אופן טבעי היה צריך כן למצא אותו, רק הקדוש ברוך הוא לא נתן ששאול יוכל לתפוס אותו. כן. וירא דוד כי יצא שאול לבקש נפשו בדוד במדבר זיף בחורשה. לא ברור כאן מה קרה. פסוק הזה לא יודע מה רוצה. עד אתה נראה מה שעמד ואומר, ויהיה דוד ואמר להם, עד אתה נמנע דוד בהשגחת השם שלא מצור שאול. דוד לא ידע כי שאול הולך לרב, ואתה ראה דוד ששאול יצא לבקשו ויהיה מדבר זיף. ודאי ידע דוד לצאת מאחור, לברוח משם, אבל וירא דוד כי יצא שאול לבקש נפשו. קודם, אז זה מה שאמר ורוצה להסביר מה היה קודם. קודם, דוד לא ידע בכלל שהוא... ובקשהו שאול קיימים ואותנו נקים אותו בזה ושאול, ודוד לא ידע. עכשיו יש מצב חדש. וירא דוד כי יצא שאול לבקש את נפשו, ודוד במדבר זיף בחורשה. אז לכאורה הוא צריך לברוח מכאן, אבל... ויקם יונתן בן שאול וילך לדוד חורשה, וחורשה, חורשה זה לא חורשה, הם חורשה, חורשה זה מקום של עצים, אבל פה זה חורשה, חורשה, אני צריך לראות, חורשה. היום יש מקום שקוראים לזה חורשה, אבל כולם אומרים חורשה, פירוש ביער, תרגום יער חורשה. אז חורשה, כנראה שם, אולי שם זה היה יער מסביב, אז כן, לשם המקום קוראו לו חורשה, חורשה. אז ויהיה כמובן אותם משהו ויהיה דוד חורשה, ויחזק את ידו בלפים. והיא אומר לו, אל תראה, כי לא תמצא חי עד שאול אבי, ואתה תמלוך על ישראל, ואנכי ילך למשנה, וגם שאול אבי ידע כן. וכתו שניהם ברית, לפני השם, עוד הפעם, וישב דוד בחורשה, אתה לא עזוב את עצמת, שלא עזב את המקום, בגלל שהיא... יונתן אמר לו, תתחזק באלוקים. זה אומר המלבין פה, מה זה לחזק? רוצה מה שלא יראה, כי אלוקים ימוע בהשגחתו, אם אל תאו. אז הוא אומר, אל תירא, כי לא תמצא אחר, הוא לא יודע איפה אתה נמצא, ואתה תמלוך על ישראל, בהחלט. וגם שאול יודע כן. ואלה הוא לא, לא ירדוף אחר. וישב דוד בחורשה, רצה להישאר שם, כמו שחיזק את דעתו. אבל הזיפים הודיעו, אז הוא כבר לא היה מוכרח ללכת משם. ויעלו זיפים על שאול לגבעת הלמור, עלה דוד מסתתר ממנו במצדות בחורשה בגבעת החרילה של בני ישיבו. ואתה לך לכל אבות נפשך המלך לרדת רד ולנו עד גרענו בית המלך. ויאמר שאול, ברוכים אתם לשם כי חמרת בו להרי. אינני מבין מה קרה כאן. מה פתאום הם רוצים ללכת להסגיר את דוד? למה זיפים רוצים? לא יודע למה. למה זיפים באים לשאול לגלות? הם אולי חשבו לקבל מתנות ממנו או משהו. רוע ליבם שהוא כותב ככה, ויעלו זיפים לשאול. כיוון שראו הכל ששאול נוטה אוזנו לשמוע לשון הרע, מיד באו הזיפים.
אז זה אמר ישעיהו, תן אוזנו משמוע דמים ומרובים משפוש. לא כמו שאול שנכשל קיבל לשון הרע, אז הם ראו שהוא מקבל לשון הרע, אז הם רוצים לומר לו. ליבם של הזפים שתיארו פרטי הפרטים מקומו של דוד, אבל יש אומרים שנקראו זפים מהשון מזייפים דבריהם, יש אומרים שמקומם, השם מקומם שנאמר זיף וטלס. ברוכים אתם לשם כי חמלתם עליי, לכו נא אחי נראות ודעו כי יראו את מקומו אשר תהיה רגלו מיר ההוא שם, כי אמר אליי ירום ירימו את הדלת. ראו ודעו מכל המרבים אשר התרפא שם, ושבתם אליי נכון והלכתי אתכם, והיה עם ישנו בארץ חיפשתם את המחל פי יהודה. ויקומו והלכו זיפה לפני שאול ודוד ונשא במדבר מעון בערבה למירי שמעון. הפרטים האלה, כל הזמן, לא יודע מה זה נשאר לדורות, אנחנו לא יודעים מכלום את המקומות האלה, לא יודע. הכל פנים, פה הסיפור הזה, יש לסיפור משמעות, כי לדוד היה כנס גדול מאוד. והיה לחשוב בנפשיו לבקש ויגיד לדוד, דוד נודע לו הדבר הזה, כנראה היה לו תמיד אנשי מודיעין. ופה היה נס גדול. לכן אומרים חז"ל, הסיפור הזה מספר לנו על סייעתא דשמיא מיוחדת שהקדוש ברוך הוא הציל את דוד. מה היה, אנחנו את הפרטים האלה. רואים איזה עיקר. וילך שאול מצד ההר, מזה דוד נשא מצד זה, ויהי דוד נחפז לארץ בני שאול, ושאול נשא עותרים, או מקיפים אותו מכל הצדדים כבר. עומד דוד להיתפס. ומלאך בא אל שאול לאמור, וזה ברור שלח כאן מלאך מיוחד. רש"י אומר מלאך ממש כדי להציל דוד, לא שליח. מלאך. אמנם אותם גם תרגם איסגדה, איסגדה זה שליח. אז גם שליח פרטי זה גם יכול להיות שיקרה דרך ברוך הוא. בא מיוחד משמיים סביבו, מראה לך כי פשטו פלישתים על הארץ. וישב שם לידו וראה דוד וילך לקראת פלישתים, וכן קראו למקום המוסה למחלקות. שהיה ליבו של שאול חלוק בשתי דעות, אם לשוב להציל את ארצו מיד פלישתים ולדוב אותו זה עד כדי כך. התפלג ליבו לכאן או לכאן ללכת. אנחנו את הקטע האחרון הזה אולי נחזור פעם בלי נדר, אבל עיקר זה מה שהיה כאן, שהקדוש ברוך הוא מציל את דוד ברגע האחרון ממש של המחלקות.